This is my grandmother. She's over 90 years old and she lives in Jerusalem. I decided to tell her about the film I am making. אני ישראלי, כן? אני אף פעם לא הרגשתי מה זה אנטישמיות. אז אני שואל מה זה בעצם, אני בא ומנסה להבין מה זה. נו, אז עכשיו אתה יודע מה זה? אני לומד. אתה לומד. זו הסבתא שלך יפהפייה, זו אני. Her family emigrated from Russia in the 19th century because of the strong Zionist ideology. The first Zionists came to Israel, or Palestine as it was then, because they thought it was the only solution to anti-Semitism. אנחנו ציונים נלהבים. אנחנו לא נחליף את המדינה ולא נחליף את העם בשום פנים ואופן. לכן כשמדברים על דברים כאלה זה פוגע. זה מרגיז. איזה דברים? על יהודים, על אנטישמים, על הדברים כאלה. אבל הם אומרים שיש שם הרבה אנטישמים. איפה שמה? אז למה הם לא באים אם יש אנטישמים? אם יש אנטישמים, למה הם לא באים? עד שירגו אותם. מה? אז למה באמת הם לא באים? למה הם לא באים? הם אוהבים כסף, יהודי אוהב כסף. יהודי זה רמאי. יהודי זה רמאי. והוא עושה שם כסף, למה לא לבוא פה ולעבוד, אם הוא יכול לעשות שם כסף בלי לעבוד? למה לא? שם הם לא עובדים? הם לא עובדים, זה שאני אומרת. שם יש להם כסף בלי לעבוד, פה אם יעבדו, יצטרכו לעבוד. איך יש להם כסף בלי לעבוד? איך יש להם כסף בלי לעבוד? איך עשו כסף? ריבית, מלווה בריבית, ובתי מרזח פה, ויין פה, וזה שם. זה הם יודעים, יהודי יודע את הפוילשטיק האלה. יהודי יודע את הפוילשטיק האלה. אני אומרת לך, אני היהודייה האמיתית. לא כסף מסנוור אותי, שום דבר לא. אבל את מדברת כמו האנטישמים שאומרים על היהודים שהם לא עובדים והם עושים... לא, אני לא מדברת. אני אומרת, הם רוצים להיות שם שיפסר להם, עד שאולי יבוא מישהו, היטלר אחר ויהרוג אותם, יברחו.